אלירז רצה, הוא חש, הוא ידע להגדיר מגיל צעיר מה זה המימוש העצמי שלו. את זה הוא כותב בגיל 18, הוא עדיין לא התגייס. התגייסת לצבא על מנת לשרת את המדינה ולהגן עליה. זה משפט שאמר אוריאל בסיום קורס קצינים. לא בכדי נבחרנו להיות קצינים. אנחנו נשנה את המדינה הזאת. תמיד אוריאל אמר על אלירז, אחי התותח, ואלירז אמר, אין כמו אחי אוריאל, ממך למדתי את הדממה. כשקברנו את אוריאל וגם את אלירז, התמונה שצפה לנגד עיניי, זה אבא שלי קורע ומנשק את האדמה הזאת. אם הוא נשק את הארץ הזאת פעם אחת, אני נשקתי אותה פעמיים קשות. התמונה הכי שיש לי, זה ביום שאליעזר עומד, והוא רואה את אלירז מתקדם, והוא אומר לו, מה עשית אלירז? איך עזבת את אמא? ואלירז היה אומר לו, אבא, התגעגעתי אליך ולאוריאל, ואני רואה כמו התמונה שראית שם, ששניהם נתלים עליו, ככה זה בגן עדן. אין מילה בעברית שתתאר את חלל. זה לא חלל, זה משהו שקורא אותך מבפנים. הנפש, אתה לא יכול לחיות. זאת האבן, אתה רואה כמה שהיא קטנה והיא שרופה. את זה הביא לי המפקד של אוריאל. כשאוריאל נפל בדרום לבנון ב-98, הוא יצא בראש חייליו, וזה 6 מטענים. והוא הביא לי, ואתה רואה את האבן, כולה שרופה, כולה אש וגופרית. וכל פעם שהתגעגעתי לאוריאל הייתי מריחה, מצמידה לי ושומרת אותה, תראה באיזה קופסה של מגן דוד, ככה שמורה לי. וזאת אבן שהייתה לי פה כל הזמן. ואז, כעבור 7 שנים, נלחם אלירז במלחמת לבנון השנייה. ובמלחמה הוא מבקש רשות והוא הולך למקום שבו נפל אוריאל. והוא מביא לי את האבן הזאת. והוא אומר לי, אמא, זה האבן מהמקום שאוריאל נפל. אני אומרת לו, זה לא יכול להיות. המקום שבו הוא נפל הוא שרוף, זה שריפה. אז הוא אמר, תקשיבי אמא, הגשם ירד, שטף את הדם, צמחו שם פרחים. האבן לבנה. אמא, אל תישארי כאן בשחור, לכי לתקווה. אז אמרתי לו, אבל איך אני יכולה לשכוח את השריפה הגדולה? הוא אומר לי, בבקשה, בתוך האבן נמצאת השריפה הגדולה. אז 2 האבנים האלה, למה אני שומרת אותם ליד בית המקדש? אתה יודע, יבוא יום ונקים את בית המקדש, וכל אחד יביא את הזהב. לי אין זהב, אין לי תכשיטים, אין לי שום דבר, אבל יש לי את 2 האבנים האלה. ואני אשים אותם כאן בבניין המקדש, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אכן זה עם שנע כל הזמן בין השריפה לבין התקווה, בין השואה לבין התקומה, בין היגון לבין השמחה. אנחנו נעים בין 2 העולמות האלה. אין לנו את זה תמיד, ואין לנו את זה תמיד. אז את זה אני אתן לבניית המקדש.